הזה שעם ישראל נזהר מלשמור על פיו, שלא לדבר חס ושלום לשון הרע ולא לדבר דברי איסור, וצריך לכבד לכל יהודי. כותב רבנו החפץ חיים בהלכות לשון הרע בכלל ח' בדין ד', הוא כותב שטעות גדול בימינו לחשוב שתלמיד חכם זה רק גדול שהיה פעם. תלמיד חכם הוא לפי הדור דנים תלמיד חכם. אם אדם אוהב שנה הלכות, כמו שאומר ירושלמי שם רכיב זקיה ורבי יוסי בסרט מועד קטן פרק ג' הלכה שביעית, אומר רבי התלמוד ירושלמי זה רק כמו שמסביר קורבן נהדה, שרק שנה הלכות זהו תלמיד חכם, ספיק. לא צריך לידע עוד תורה. חזקיה אומר עוד שנה ועוד תורה, לא, רבי יוסי אומר גם רק הלכות, לא עוד תורה, ספיק. אז להיזהר לשמור חד ושלום הפה, כי הפה הוא האור הגנוז שנשפע כנגד כל ההשפעות כולם. אם בן אדם חד ושלום חושד, הרי לחשוד באדם זה איסור גמור. יש פעמיים בש"ס, כתוב במסכת שמע בדף י"ט עמוד ב' ובמסכת שבת בדף צדיק ז' עמוד א'. חושד בקשרים, פעם בשם רבי יהושע בן לוי, בשם ריש לקיש. החושד בקשרים לוקה בגופו. מסביר רבנו החתם סופר חידושיו על שבת בדף צדיק ז'. אז הוא אומר, מה היה הפירוש לזה? למה דווקא לוקה בגופו? בכל מקום בתורה שאדם לוקה, הוא לוקה בגוף בממון שלו. למה פה לוקה בממון שלו? אז הוא אומר, פה הוא לא נזהר לחשוב, לדון לכף זכות את חברו. הוא לא נדע לחשוב, מן השמיים יגלגלו שישר ילקה בגוף, שלא ילקה בממון. ממון זה זכות או ללקות, שילקה בגופו. זה דבר נורא והיום לחשוד בקשרים. אז איך האחים חשדו ביוסף? זה דבר נורא. מה יחשדו בו? אז הם לקו בזה בשניה עניות, אבל לקו בגופם, כי עניות זה רעב, אז נהיה להם נזק בגוף, ונהיה להם צער מזה. ויש הבדל, זה אומר הריף ביומא בדף ו' עמוד ב', אומר הריף שאדם שחושד בבן אדם כשר, אתה רק רואה בן אדם כשר, אתה חושד בו, אתה מעכב את התשובה שלך. התשובה לא מתקבלת, אתה מעכב תשובתך. על דרך שאתה חושד באדם כשר. הראש, כותב באורחות חיים הראש, מסביר לגבי חשד, אז אומר שאם זה חשד, אז ילך לאותו אחד, ויפייס אותו, ויבקש מחילה, ויברך אותו על זה שהוא חשד בו. כך מביא הראש. לפי הריף, זה יעכב את התשובה שלו. לפי הראש צריך ללך ולבקש מחילה וסליחה. וברך אותו. זה החילוק בין התשובה. עכשיו, לפי האחים, הם חשדו ביוסף חינם, הם דיברו על יוסף גם, ועשו דבר כזה חמור. איך אפשר לחשוד? מי התיר את זה? מי התיר היום לאנשים אפילו לחשוד? ברגע שבאים בזמן רבנו הרשש הקדוש, האור החיים הקדוש, אתם יודעים, היו בנויים הבתי השם שהיו עושים בית הכנסת, היו עושים ההיכל, היו עושים כיסאות במרחק, היו עושים כמה שיותר, הבתי כנסת היו קטנים, שלא יראה אדם לחברו ולא יראה אותו. היו מאפילים לבית הכנסת חושך, מדליקים נרות באורים כבדו השם, להרבות כבוד שמיה, ושאף אחד לא יראה את השני. היה הנהגה לא להסתכל במי שנכנס לבית כנסת, אל תסתכל על אף אחד, תלמד, תתפלל, אתה בא לפני אדון השמיים והארץ, מי יראה לנו, מי פחד נורא לפני אדון, ואיך אתם תדברו על זה ולדבר כמה לשון הרע, השם רחמנא ליצלן, איפה האהבה בינינו, איפה האחדות בינינו? תראו, כמו שלמדנו היום, ידעתם את זה שככה הריף יגיד על שמחשבה בחשד בכשר יעכב את התשובה, והראש יגיד שצריך ללך, איך יעלה על הדעת כאלו דברים נוראים, ואיך נעלם זה מכל כך הרבה, עוד לפני שמגיעים לחפץ חיים בכלל, עוד לפני שמגיעים לחפץ חיים אפשר לראות. והמשמעות של לאהוב את השם ולהיות ואהביו כצאת השמש בגבורתו, זה של לראות את החמה מהירה ולהגיד גם אני מאיר, גם בי יש אור לעם ישראל. אנחנו לא יודעים התועלת שיש בכל אחד, אנחנו לא יודעים כמה כל אחד עצום, כל אחד זה אין לשיעור מה לדבר, זה נוראות. אפשר להגיד משהו על עם ישראל, אפשר להגיד נשמה, חלק אלוה ממה להגיד משהו.
להתקדם. גרגעים לכם. על ספירת העומר. אמן. ימינה. לא, מפה. השם שיבנה בית המקדש. בואו תפתחו, תנו לרב לעבור בבקשה. תנו לרב לעבור. לעמוד. פתח לרב. מה קורה?